אני רוצה לספר לכם סיפור, אני הפעם אספר אותו על אישה שבאה וקנתה אצלי מוצר, והתקשרה אחרי חודש ואומרת, מוטי, אתה זוכר שקניתי ממך את המשחה ג'ל בוטס נגד אקנה? אמרתי לה, בוודאי שאני זוכר. אבל אתה לא מבין מה שזה עשה. נכד שלא דיברתי איתו כבר שנים, דפק בדלת ואמר לי, סבתא, תראי, הבאת לי מתנה את הג'ל בוטס הזה ותראי את הפנים שלי. זה ממש בזכותך הפנים שלי נקיות. אז אני מספר לכם, תיקחו את ההמלצה של אותה סבתא, יש לנו פה סט שאנחנו ממליצים, לקחת אותה לאנשים, בני נוער שסובלים מפצעי בגרות. רוצים לתת לילדים תקווה, לצאת החוצה עם פנים נקיות ולהשתלב בחברה, תקנו את המארז הזה שטוב נגד פצעי בגרות. אנחנו ביערות מורינגה, 08-859-3318, ואתם מוזמנים, טבעי שתרצו מורינגה, טבעי שתקנו מורינגה.